הצגה. גשר צר מאוד, גשר צר מאוד, צר מאוד. אני לא רוצה להיות חבר שלי, אבל זה לא פשוט את העובדה שהוא כן. מה אתה חושב על זה? כמה אתה עצוב מבפנים? איפה פגעו בך? לי. לי שונא שפעם אז קברתי לו את הלגו בארגז חול, ואז ילד אחר פתאום בלע ונחנק. ועכשיו הוא לי מרגיש אשמה. מה עושה לך אשמה? אני הרגתי אותו. אני הרגתי אותו. זה עיוני, זה תעלם מה זה האנשים היהודים האלה. זה כל היהודים, המזימה היהודית. משתלטים על הפארקים, שכל הכלבים באים לחרבן. אי אפשר ללכת לטייל. הזכיר לי פאפאי. איזה מתנהג, מה אני? איך אני אמור להגיב? מה? אני בוכה, אני למדתי דברים כאלה. אנחנו לא היה לנו כלום. זה היה רק זיפט. זיפט היה שם ברחובות, קצח. אני שלחתי. אני לא חשבתי על זה. תודה. ואז אני בא וחושב על עצמי, זה כל השטויות האלה, להתנשק עם הדברים, אני צריך את זה. תשמע, אני אגיד לך את האמת, אם אתה בונה בית, אתה בונה אותו במו ידיך, אתה משקיע כסף, אתה מביא עצים, אתה מביא ממון, אתה רוצה שיהיה בית, בסוף יוצא עורבה. אני אגיד, לפנקק יש שתי צדדים. אתה חייב לעשות ששתיהם יהיו לא שרופים. פנקק צרוף זה מגעיל. ומי אוכל מגעיל צריך לשים שוקולד, רוטב ושוקולד. מה זה שטויות האלה? זה ככה לא עושים... אין היום כולם נרקומנים. כולם נפלו לסם. אני אומר לך, נרקומנים נפלו לסם, אבל כשאתה מסתובב ברחוב ואתה רואה את האדם הפשוט... אתה עולה על מונית. אתה לא עולה על מונית, בורח. אתה לא עולה על מונית. כי אתה יודע שהוא ישיג אותך. היום זה עולם של מוניות שירות. יש אדם ביוני שרודף אחריך, אז הוא ביוני, הוא ישיג אותך. הוא לא יודע מה הוא מדבר. לא משנה את המונית, לא מונית. זה פלאפל, מונית, הכל אותו דבר. זה חיים מפה לאוזן. שטויות. אתה לא מבין אבל, אתה ביוניות. אתה חספור פשוט. אוקיי. אשתי, פעם הייתה, לא אשתי, הייתה אלמונית. אני באתי, ראיתי, אמרתי לה, את לא אלמונית בשבילי. את אשתי, את לא אלמונית. אני יודע את השם שלך. את לא תהיה אלמונית בשבילי. אני יודע איפה את באה. עכשיו אנחנו נישואים, יש לנו כלים. דיק. זה לא נעים, לא לאף אחד. תקרא בי עם הידיים המגעילות שלך. אל תדבר! זה לא נעים. זה כן. זה לא. נעים. זה נעים. חינם.